יומה השביעי של המלחמה. אחרי לילה שקט התחדשו לקראת הצהריים מטחי הרקטות. בתוך שעתיים ספגה אשקלון למעלה מ-200 שיגורים. הזקות נשמעו גם בשפלה, ולפני כניסת השבת גם בתל אביב. בסדרות ובאשקלון מספר פגיעות ישירות, ללא נפגעים בגוף. ברחובות אישה נפצעה קל מפגיעת רקטה. בשעה 3 הגיע חמאס הכי רחוק שהגיעו טיליו אי פעם, כשירה רקטה ארוכת טווח לעבר חיפה. מה זה בומי מעל הבית שלי? פיצוצים! הזעקות הופעלו במקומות רבים בצפון הארץ, מערכת קלע דוד הרתעה את הרקטה. המוכנות של צה"ל היא בכל הזירות, גם בצפון, גם בדרום, וצה"ל יהיה ערוך לפעול בכל מקום שיהיה אינטרס ביטחוני. אנחנו בשישי שבת ונדרש לגלות ערנות. אחר הצהריים הראה פיצוץ בגדר גבול הצפון באזור חניתה. צה"ל הגיב בירי ארטילרי ובאזור התנהלו חילופי אש. תושבי כמה יישובים התבקשו להיכנס למרחבים מוגנים בשל חשש לחדירת מחבלים בחסות האש. בגלל הפגנות בדרום לבנון הכריז צה"ל על מטולה כשטח צבאי סגור, מרבית תושבי העיר כבר התפנו דרומה. צה"ל הודיע הבוקר לתושבי צפון הרצועה כמיליון בני אדם כי עליהם לעזוב את בתיהם ולהתפנות דרומה. Statement is saying that people living in Gaza for their own safety should move south of this river. A river being something clear and understandable for everybody, whether or not they have a map or no. חיל האוויר תקף בעוצמה את הרצועה הלילה. ידי פצצות צהל נשמעו במקומות רבים בארץ. 750 מטרות הותקפו, בהם מנהרות ו-12 בניינים רבי קומות, שבהם תשתיות של חמאס שהותקפו כולם באותה הדקה. שר הביטחון גלנט נפגש בצהריים עם מזכיר ההגנה האמריקני. אני בטוח כי גם ידידינו ברחבי העולם וגם אויבינו בכל הגזרות מבינים היטב את משמעות הברית הזו ואת משמעות הביקור הזה. Mr. Secretary, thank you for this. Can you tell us what really the U.S. knew before this attack? What I can tell you is that if we had known or if we know of a pending attack against an ally, we would clearly inform that ally. But what we're focused on now, Suleiman, is we're focused on making sure that Israel has what it needs to defend its sovereign territory and to protect its citizens. המלחמה תהיה ארוכה. המלחמה תהיה קשה ויהיו מחירים, אבל אנחנו ננצח. צהל השמיד בעזה גם מערך לשיגור כלי טייס בלתי מאוישים של חמאס, מערך שנבנה על גגות בתים אזרחיים ברצועה. סמוך לחוף זיקים, זוהתה בצהריים דמות חשודה בוצה לעברה ירי, התברר שמדובר במחבל שנוטרל, ובמקומות אחרים בעוטף חזרו החקלאים לקצור את שדות התירס. וגם חיים חדשים צומחים בתוך הכאב, לאור קימל מנס ציונה, ילדה בת בין האזעקות, ושמה בישראל נקרא בארי. וכשהיא יצאה ממני, ראיתי מין אור כזה בחדר, והרגשתי שזה משהו שאנחנו חייבים לחזק את עם ישראל. החלטנו לקרוא לה בארי, שזה בעצם יהיה הבאר שלנו, הבאר השם, שהכל יתחיל מחדש, כמו הלידה. באדמות העוטף הספוגות דם עוד הופכים כל אבן, כל מכונית צרופה, כדי לאתר גופות אחרונות בשטח. ביהודה ושומרון נמשך מבצע מעצרים נגד אנשי חמאס, 34 פעילים נעצרו הלילה. בצפון השומרון התרחשו בצהריים סדרת תקריות ירי לעבר יישובים ישראלים, כמה פלסטינים נהרגו. מתיחות רבה היום גם בהר הבית, אך התפילות הסתיימו בשקט. ההנחיות שלי הן ברורות לגבי אפס סובלנות, לגבי כל ניסיון כזה או אחר שיהיה לערער את הביטחון של אזרחי מדינת ישראל. לגבול ירדן הגיעו מאות ירדנים למחות נגד ישראל, הם פוזרו על ידי כוחות הביטחון של הממלכה. CNN מפרסם היום תחקיר לפיו חמאס התאמן על הפלישה במשך שנה בסמוך לגדר. הערוץ ניתח תצלומי אוויר וגילה שישה בסיסים ברצועה בהם התאמן חמאס על תוכניתו, אחד מהם במרחק 700 מטר מהגבול. הרמטכ"ל ביקר היום בבסיס של אמן בדרום ושוחח עם החיילים. אנחנו מצליחים אתכם מאוד חדים, מאוד איכותיים, סומכים עליכם מאוד, ואנחנו נמשיך לעבוד, לפגוע ולהגיע לפגיעה מאוד מאוד קשה. מעריך מאוד. תמשיכו לעבוד. שבת שלום. שטחי הכינוס של לוחמנו נערכים לשבת והמורל גבוה. שבת שלום לכל עם ישראל. מרגישים את העם מאחורינו. יהיה טוב, אנחנו ננצח. אוהבים אתכם. שלום, אה!